תסתכלי למעלה. עכשיו, כן, יופי, יפה. רגע, לא ציימתי. שגב. עוד אחד. יאללה, חיבוקי גדול. לידת. הופה! תרימי את הכתר. עכשיו נעמה. רק ביום. אני לא רואה כלום. אני מראה אותך. לשיר שם, אני מצלם. מפהקים, בסדר, חגו. תראי, תן יד ל... נשיקה, נשיקה לשגב. אבא, לך תצלם מירי. פתאום את משתעלת. איפה אמא? נשיקה עם סמרקי. אני והנה גם שמו. אפשר להצטלם איתך? אמא. עכשיו אפשר להצטלם? ויולטה בצד שלי. יאללה, להצטלם. סבתא יכולה? למה לא? עם סבא וסבתא? סבתא ולריה. לירי? בליה, לא מגודלת, התבלבלתי. בליה, שתיים, רגע. כל הכבוד. עכשיו אני נעמה. הרצליה? תצלמי אותי. עכשיו הרצליה? אבל למה בסמארטפון ולא במצלמה? אין לי מושג. השרשרת שלך. רגע. תסתכלי למעלה. תעזב את הבלון. לירי, תסתכלי. לירי, תסתכלי עלינו. נשיקה. אוי, סגב, אתה לא נראה מצחיק במצלמה. סגב, אתה יכול לראות את זה מצחיק אתה נראה. פרה עלייך. בוא תראה רגע. זהו, עכשיו אתם ההורים. קדימה. יאללה, עכשיו עם אמא